שלום כולם ופורים שמח, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-23 במרץ 2016. אז פורים, פורים מסביב, אני מקווה שכולכם נהנים ונהנות. מה זה בכלל פורים? מה המשמעות האיזוטרית שנמצאת מאחורי החג הזה? אז היא רחבה מאוד, אבל חלק ממנה היא עניין התחפושות. ואנחנו אמרנו שנדבר על זה קצת היום, ועל ההבדל בין הלווין לפורים. אז בפורים אנחנו בעצם מתחפשים משורש חפש, משורש שבונה גם את המילה לחפש. אנחנו הרבה פעמים בתוך התחפושת שלנו מחפשים את האלטר איגו שקצת חסר לנו במציאות היומיומית המקובלת. את מי שאולי אם העולם היה מתיר לנו, היינו רוצים להיות, או לפחות להרגיש איך זה רק לרגע אחד. הצדדים בתוכנו שהיינו רוצים להחצין, אבל לא יכולים או חוששים. ולכן, בהתחפשות הזאת, וגם בעיבוד השליטה בעד לא ידע, יש מין השחרור, האפשרות להיות מי שאנחנו באמת, האפשרות למצוא את הדרך האישית שלנו, ובאותו יום לפחות לקבל עליה אישור מהסביבה. מעניין מה חכמינו היו אומרים על זה שכל הנערים והנערות מתחפשים בתחפושות סקסיות בימים אלו. שזה לאו דווקא דבר טוב, אה? בסדר, בוא נגיע להיום. קצת הבדל, מה ההבדל בין הלווין לפורים? הלווין הוא ראש השנה הקלטית. בראש השנה הקלטית האמינו הקלטים שרוחות שעדיין לא עלו מעלה או ירדו למטה, הרוחות הכלואות בין המימדים, בעצם מחפשים להם אדם חי חדש להידבק אליו במשך השנה הקרובה. ולכן מדי ראש שנה קלטי היו מחבים את כל האש באירלנד, את כל האחים בבתים, את כל הלפידים, את כל הנרות. ואנשים היו עושים את בתיהם קרים וחשוכים, ומתלבשים בתחפושות מזוויעות ומפחידות כדי שהרוחות לא ירצו להידבק אליהם בשנה הקרובה. ואז היו רצים מהמקדש הגדול באירלנד, שבו בערה אש התמיד שנותרה תמיד דולקת, עם לפידים ומדליקים בעצם את כל הכפרים ומדליקים. מאירלנד מחדש בכל שנה מאותה אש תמיד שדלקה באותו מקדש. מאוד יפה, התפתח לפורים האמריקאי, וגם אנחנו קצת איבדנו את המשמעות האיזוטרית של חג פורים שלנו. הן שונות והן שתיהן מאוד יפות. בוא נגיע להיום. היום יום מאוד עוצמתי, יום של ליקוי ירח חלקי שהתרחש בשעה 2 בצהריים. כמובן שלא נוכל לראות אותו, כי יש לנו שמש בשמיים בזמן הזה, אבל אנחנו נוכל להרגיש אותו. קודם כל, ליקוי ירח הוא זמן של ירח מלא, זה זמן עם המון אנרגיה, והליקוי ירח הזה בעצם משלים ומביא להבשלה רגשית, ושם אותנו על המסילה שעליה אנחנו צריכים ללכת בחודשים הקוראים, של השינוי שהחל לפני 3 שבועות עם ליקוי החמה. הליקוי הזה מתרחש היום במולות למרקורי, שנמצא בקזימי, בלב השמש, מצב שבו הכוכב מקבל מעוריו מכוחה של השמש, וזה זמן מאוד חשוב להתכוונות. זה ליקוי שישפיע מאוד על המילים שלנו ועל הרעיונות שלנו להמשך הדרך, ולכן פוקוס והתכווננות הם מילות המפתח של היום. כשאנחנו יוצאים מהליקוי הזה, אנחנו יוצאים ממנו בצורה נהדרת, עם משושה למרס, זמן שנותן לנו אסרטיביות בריאה, אנרגיה זורמת החוצה, אנחנו מרגישים שמשהו השתחרר, אנחנו מרגישים שאנחנו על הדרך, שהעתיד פתוח בפנינו. ויש גם 150 לווסטה בערב, שזה זמן שאנחנו מבינים שבשביל להמשיך בדרך הזאת, את חלק מהדברים אנחנו צריכים להותיר מאחור, כי הם כבר לא שייכים לעתיד שלנו. תזכרו גם כן שבזמן הזה יופיטר בשמיים במרובה לשבתאי, זמן שאסור לנו לחכות לאישורים מבחוץ. אנחנו צריכים להאמין בעצמנו למרות החששות והספקות הפנימיים, לא להשוות את עצמנו לאחרים, להיות אנחנו, זה הכי טוב שאנחנו יכולים להיות. תודה שהקשבתם. חג שמח. להתראות.